הקישור לשאלה נמצא למטה, שאלה 6. נתוני הפונקציה הזו, fx שווה x ועוד 4 חלקי x בריבוע. מהו תחום ההגדרה של הפונקציה fx? אז המגבלה שאנחנו רואים פה זה שיש לנו מכנה, יש לנו נעלם במכנה, אנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס, ולכן מן הסתם, x בריבוע, אנחנו לא רוצים שאתה תהיה שווה ל-0. אם נוציא שורש, אז x שווה, כמובן x שונה מ-0. זה תחום ההגדרה, x שונה מ-0. רק לא 0. סעיף ב', מיצו את שיעורי נקודת החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר ה-x, שימו לב למילה ביחיד, נקודת החיתוך, אז יש כנראה נקודה אחת בלבד, חיתוך עם ציר x. בתשובתכם דייקו שתי ספרות אחרי הנקודה העשרונית, שאומרים לי דבר כזה, זה לא שאם אני אשים שלוש ספרות אחרי הנקודה העשרונית, מישהו יכנס עליי ויוריד לי נקודה. פשוט רומזים לנו שהמספר שכנראה נמצא, הוא לא מספר עגול. טוב, אז איך מוצאים חיתוך עם ציר x? משווים לאפס, כלומר מציבים y שווה 0 ופותרים. אני אראה את זה אולי בשתי דרכים, כדי לטובת כולכם. השוויתי את הפונקציה ל-0. אפשר בעזרת מכנה משותף, נניח כולם פה זה 0 חלקי 1, x חלקי 1 זה אותו דבר. המכנה המשותף זה x בריבוע. x בריבוע חלקי 1 זה x בריבוע. x בריבוע חלקי x בריבוע זה 1. x בריבוע חלקי 1, האמת זה לא משנה, זה x בריבוע. בשלב הבא יורדים. x בריבוע כפול x זה x בשלישית. x בריבוע כפול x, x בשלישית. 1 כפול 4 זה 4. x בריבוע כפול 0 זה 0. רוצים לפתור משוואה? תמיד אנחנו נדאג, אם זה לא משוואה ריבועית, נדאג שה-x'ים יהיו בצד אחד ומספרים מצד שני. x בשלישית שווה מינוס 4, לא לפחד. יש שורש שלישי למינוס. נלך למחשבון ונוציא שורש. בסדר? נוציא שורש שלישי. זה עם המשבצת הזו, שורש שלישי של מינוס 4, ואת זה כבר הרגיעו אותנו. x יוצא מינוס 1.58, אז אמרו, שתי ספרות אחרי הנקודה העשרונית, אז זו נקודת החיתוך עם ציר x. פסיק 0, אני אמרתי שאני אראה בעוד דרך, ככה לטובת כולם, x ועוד 4 חלקי x בריבוע שווה 0, אפשר להעביר את זה לצד השני, 4 חלקי x בריבוע שווה מינוס x, העברתי אותו לצד שני, אני אוסיף לו חלקי 1, זה מותר, נכון? ואז יש כאלה שנוח להם לעשות כפל בהצלבה, זה יותר מובן להם. 4 כפול 1 זה 4, מינוס x כפול x בריבוע זה מינוס x בשלישית. נכפול במינוס 1, להעביר אותו לצד השני, זה x בשלישית שווה מינוס 4, והגענו בדיוק למצב הזה שצריך להוציא שורש, אז באמת מצאנו נקודת חיתוך עם ציר x, שימו לב שלא, שאפילו הנחו אותנו רק עם ציר x. חיתוך עם ציר y, האם יש לנו? סתם, לידע. אין. כדי למצוא חיתוך עם ציר y, אנחנו צריכים להציב x שווה 0, x שווה 0, לא בתחום ההגדרה. אז סתם לידע, אין תחום, אין חיתוך עם ציר x. לא ביקשו אסימפטוטות, לא כלום. בסדר? לא ביקשו אסימפטוטה אנכית או משהו, כלום. מיצו את שיעורי נקודת x. עוד פעם ביחיד, נקודת הקיצון של הפונקציה, וקיבו את סוגה. טוב, נקודת קיצון, גוזרים, נשווה לאפס, טבלה. אז הנגזרת f-tag שווה. מה הנגזרת של x? זה איך ה-a. צריך להיזהר, בסדר? זה לא ביחד, אין פה מכפלה או משהו. את זה גוזרים לבד, ועוד את זה גוזרים לבד. נגזרת של x זה 1, ועוד, אני עושה ועוד. עכשיו פה אנחנו נגזור כמו מנה. נגזרת של המונה כפול המכנה, נגזרת של המונה זה 0, נגזרת של 4, של מספר זה 4, זה 0, כפול המכנה, כפול x בריבוע זה 0. מינוס, תרשמו את ה-0 הזה. תמיד תרשמו, כי אחר כך גם שוכחים את המינוס. מינוס זה בנוסחה, עכשיו נגזרת של המכנה זה 2x, כפול המונה, כפול 4 זה 8x. וכל זה חלקי המכנה בריבוע. בואו נעשה פה קצת סדר, f tag x שווה 1, 0 מינוס 8x, אז זה מינוס 8x, רגע פה פלוס, חלקי x בחזקת 2 בחזקת 2, כופלים, שיש חזקה בחזקה כופלים, זה נהיה 4, כי כפלנו, 2 כפול 2 זה 4. את המינוס הזה אפשר להעביר לפה, כי פלוס ומינוס זה מינוס, וזו הנגזרת שלנו, בואו נרשום לנו אותה, f tag x שווה 1 מינוס 8x חלקי x ברביעית. מי שצמצם פה x
עם x בריבוע בערבית ויצא לו 8, ככה יצא לו זה. אין שום בעיה, אין שום בעיה. אבל הרבה פעמים אנחנו אומרים, אל תיגעו במחנה, תשאירו אותו וזוגיו, שיהיה זוגי, לא לצמצם, אז אני דובק בכלל הזה, אבל זו דרך והיא בסדר גמור. אנחנו נמשיך עם זה, יש לנו את הנגזרת, נשווה אותה לאפס. זה ממש מזכיר, כמו שכדי פתרנו קודם. נשווה לאפס, נעשה פה אפס. נעביר את זה לצד שני, אז יהיה פלוס. 1 שווה 8x חלקי x ברביעית. נעשה גם פה כפל בהצלבה, אז אולי את זה נעשה 1 חלקי 1, שזה בעצם 1. זה כפול זה, זה כפול זה. 1 כפול x ברביעית זה x ברביעית. שווה 8x כפול 1, 8x. זה לא x ברביעית שווה מספר, זה שווה ל-x, אז בואו נרכז את כולם באגף 1, x ברביעית מינוס 8x שווה 0. תמיד כשיש לנו חזקה גדולה מ-x בריבוע, יש לנו x בשלישית, x ברביעית, לרוב אנחנו נפתור את זה על ידי הוצאת גורם משותף. מה הגורם המשותף לזה ולזה? x, פה יש x וגם פה יש x. אני מוציא אותו, פתח סוגריים. היה x ברביעית והוצאנו x גורם משותף, הוצאנו x1, נשאר x בשלישית. מינוס... היה x, הוצאנו אותו גורם שותף, נשאר 8. כשיש לנו מכפלה של שני ביטויים, אנחנו אומרים לעצמנו, יש שתי אפשרויות שזה יתאפס, שתי אפשרויות. אחד, ש-x יהיה 0, נכון? x שווה 0, 0 כפול כל זה זה 0, ואפשרות שנייה, זה x בשלישית מינוס 8 שווה 0, x בשלישית שווה 8. עברתי אגף, עוד פעם במחשבון, תוציאו שורש שלישי, נקבל ש-x שווה 2. אז יש לנו נקודת קיצון, אנחנו קוראים לה נקודת קיצון חשודה ב-2, וזוכרים את הכלל עבודה שלנו, אנחנו אומרים קודם למצוא את ה-y של הנקודה, לפני שעושים טבלה, טבלה של עלייה וירידה, נמצא את ה-y. לפתח את ההרגל הזה, למצוא את ה-y, כי לפעמים זה לא בתחום ההגדרה, ואנחנו לא שמים לב, אז אם נחפש את ה-y והוא לא יהיה בתחום ההגדרה, המחשבון יזהיר אותנו. תעשו את זה במחשבון, אין שום בעיה. 2 ועוד 4 חלקי 2 בריבוע. 2 בריבוע זה 4, 4 חלק ל-4 זה 1, ועוד 2 זה 3. עכשיו נעשה טבלה ונראה את סוג הנקודה. מה אנחנו משבצים בטבלה? את תחום ההגדרה ואת נקודת הקיצון החשודה. תחום ההגדרה זה x שונה מ-0. ונקודת קיצון חשודה זה 2. נציב בנגזרת מספר מפה, למשל מינוס 1, פה 1 ופה 3. נרשום לנו את הנגזרת. 1 מינוס שורש 8, לא שורש, חלקי אלפא איקס ברביעית. בסדר, מוכנה. קלק מינוס 1, יש לנו 9, זה פלוס. 1 זה מינוס. ו... 3 פלוס יש לנו עלייה כי הנגזרת חיובית, ירידה כי הנגזרת שלילית ועלייה. אז יש לנו את התחומי עלייה והירידה של הפונקציה, אנחנו צריכים את זה לצורך הסרטוט, אבל אנחנו יודעים שהנקודה היא מינימום ירידה ואז עלייה, אז זו מינימום. אחד מהגרפים, 1 עד 3, בסוף השאלה מתאר את הפונקציה fx, אפילו לא ביקשו מאיתנו לסרטט, אלא שנבחר את הסרטוט המתאים. אחד מאלה מתאר את גרף הפונקציה של fx. קבע איזה מהם ונמק את קביעתך. אז אנחנו נלך תמיד בלשלול. יש לנו נקודת מינימום, אני רואה ממש בולט לעין, פה יש מינימום, פה יש מינימום, פה יש מקסימום. ולכן גרף 2 נפסל. הנה נימוק, למה זה נפסל? אחר כך בואו נסתכל. מה ההבדלים ביניהם? מינימום, מינימום, אז זה לא הבדל. זו עולה וזו יורדת. בשביל זה יש לנו את הטבלה שבה בדקנו תחומי עלייה וירידה של הפונקציה. משמאל ל-0 זה פה, אתם רואים? משמאל, בציר y זה פה. הפונקציה עולה, אנחנו רואים, עולה. זה גרף יורד, כן? הולכים שמאל ימין, יורד. ולכן לשם באמת עולה, אז זה נפסל ונשארנו עם הגרף הזה. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.